סייעתא דשמיא, פרשת בהר, יום רביעי. לפי רויב השונים תרבה מקנוסוי, ולפי מאית השונים תמעיט מקנוסוי, כי מספר תבואוי סומויכר לוך. לפום סגיאות שניה תסגי זבינוי, ולפום זעירות שניה תזער זבינוי, הרי מניין על עלתהו מזבן לך. תרבה מקנתות עם קרנה ביוקר, תמעיט מקנתות תמעיט בדמיה. כן, ככה זה הולך, צריך להיות לפי הסדר, לפי ההגינות, כמה זה שווה באמת הנכס, ולפי זה מוכרים. ולא יסוינו איש אסעם יסוי ויורא יסומה אלוהי איך, או כי אני אדוני אלוהיכם, ולתונון כבר יד חברי ותתחל מאלה, אחרי אנא אדוני אלהכון. רשי, ולא תונו איש את עמיתו, כאן יזהיר על עונה הדברים, שלא יקניש, לא יקנית איש את חברו, ולא יסיינו עצה שאינה הוגנת לו, לפי דרכו והנאתו של יועץ. ואם תאמר מי יודע אם נתכוונתי לרעה, לכך נאמר, ויראת מאלוקיך, היודע מחשבות, הוא יודע. כל דבר המסור ללב שאין מכיר אלא מי שהמחשבה בליבו, נאמר בו, ויראת מאלוקיך. אז בעצם יש כאן ציווי נפלא שהתורה אומרת, אדוני, אתה תיתן עצות טובות לאנשים, ואל תספר סיפורים, חשבתי שזה עצה טובה בשבילו. אתה יודע את האמת, והשם יודע את האמת, ועליו אתה לא יכול לשקר. אז תדע לך, תן עצה טובה, אתה לא יודע, תשתוק. אבל אם אתה נותן ואתה חושב שזה עצה טובה, אתה יכול לתת. אתה חושב שזה לך עצה טובה, ולא לא, אוי ואבוי לך. יש סיפור על המעריל דיסקין, שיום אחד באו הקנויים, ואמרו לו שהשויכת, הנכד שלו נכנס לבית ספר מודרני. אז טוב, זה שויכת, זה נכד, זה לא בן. אז מה יכולים לבקש ממנו? אמרו לו, אבל בכל זאת, אמר להם, טוב, תשכנעו אותו לעבור למקצוע אחר, בבקשה. הם הלכו, שיגעו אותו, דיברו איתו, וזה, עד שבסוף הוא אמר להם, אני אלך לשאול את המעריל דיסקין. אמרו לו, מצוין, מצוין. בא למעריל, מספר לו את כל הסיפור, שואל אותו המעריל, אז מה אתה חושב? הוא אומר, אני לא יודע, טוב לי בשחיתה, למה שאני אעבור? אני לא יודע, לא נראה לי. אמר לו המעריל, אתה צודק, לא טוב לך לעבור. אז הוא הלך אליהם, אמר, אתם רואים, המעריל אמר לי, לא לעבור. הם באו, אמרו, אבל הרב, אמר להם, אני לא מבין מה אתם רוצים. לי, לכם, עצה טובה שהוא כן יעבור. אבל כשהוא בא לשאול אותי עצה, העצה הטובה בשבילו זה להישאר בשחיתה. מה השאלה פה בכלל? ויראת מאלוקיך. ועשיסם אסחוקו יישאי ואס משפוטי תשמרו, ועשיסם או יישאום וישבתם עלו אורץ לבטח, ותעבדון יד קיימי ויד עיני תתרון, ותעבדון יתון ותתבון על הרעה לרחצן. רשי, וישבתם על הארץ לבטח, שבעוון שמיטה ישראל גולים, שנאמר, אז תרצה הארץ את שבתותיה וירצת את שבתותיה. אוי, ושבעים שנה של גלות בבל כנגד שבעים שמיטות שבטלו היו. זאת אומרת, כל הגלות בבל הייתה כנגד השמיטות שביטלו, והרשי בפרשת בחוקותיי עושה בדיוק את החשבון איך יצא ששבעים שמיטות ביטלו. ונוסנו אורץ פיריו ואכלתם לו סויבה וישבתם לו בטח עולהו, ותיתן ארעה איבה ותאכלון למזבה ותתבון לרחצן עלה. ונתנה הארץ וישבתם לבטח עליה, שלא תדאגו משנת בצורת. ואכלתם לסובה, אף בתוך המאיים תהה בו ברכה. עכשיו, יש כאן בעצם כפילות, בפסוק י' ח' וי' ט' יש כפילות של אותה הבטחה. פסוק י' ח' הוא אומר, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו, ועשיתם אותם, וישבתם על הארץ לבטח. פסוק י' ט', ונתנה הארץ פריה ואכלתם לסובה, וישבתם לבטח עליה. עוד פעם, אותו הבטחה. אומר המשכוך, יש שתי סיבות עיקריות שהמדינות יוצאות למלחמה. אחד, מלחמת הדת. השנאה לדת בין שתי סוגי מאמינים היא נוראה, ואין שנאה כשנאת הדת, אומרים. הסיבה השנייה שיוצאים למלחמה זה על מים, על אוכל, על הצלחה כלכלית. ממילא פסוק י' ח' הוא מדבר על ההצלחה בשמירת המצוות, ועשיתם את חוקותיי ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם, בכל זאת וישבתם על הארץ לבטח. פסוק י' ט' הוא אומר, ונתנה הארץ פריה ואכלתם לסובה. היי, אז זה יכול להביא אויבים? התשובה היא, וישבתם לבטח עליה. פסוק חף.
וכיסו אמרו מנו יחל בשונו השביעיס, הן לא נזרו ולא נעס, איפס תבוס, אינו. והרי תאמרו מנה יחול בשעת השביעי, תהלה נזרה ולנכנש ית על אלתה. רשי, ולא נאסוף אל הבית את תבואתנו, כגון יין ופירות אילן וספיחים הבאים אליהם. אז מה יהיה? וציוויסי הסביר עושי לוחם בשונו השישיס, ועוסוס אס התבואו לשלושה שונים. ופקד יד ברכתי ולכון בשעת השתיתיתה, ותעבד יד עללת לתלת שנין. רשי, לשלוש השנים, למקצת השישית, מניסן ועד ראש השנה, ולשביעית ולשמינית, שיזרעו בשמינית במר חשבן, ויקצרו בניסן. יש בספר של הרב רבלי מלך מליז'נסק, כן? הוא מביא בשם אח שלו, הרב רב זוש, השאלה חזקה מאוד. כתוב, וכי תאמרו מה נוחה, אז וציוויתי את ברכתי לכם. ואם לא נשאל, אז יהיה בסדר? ואם לא נשאל, אז לא יהיה את הברכה. וכי תאמרו, אז וציוויתי. ואם לא נשאל, אומר הרב רב זוש הנפלא, אם תשאלו, אז אני אתן לכם הרבה תבואה, תעבדו פי שלוש, תקצרו פי שלוש, תכינו מחסנים פי שלוש, יעלה לכם מיליונים ותעבדו בלי הפסקה. אבל אם לא תשאלו, יש גם ברכה שיכולה לבוא בתוך הבטן. אוכל כמעה ומתברך במאב. ואז תעבדו רגיל ותאכלו מהרגיל הזה שלוש שנים. זו ברכה יותר טובה. רק אם תשאלו שאלות, אתם רוצים לראות? לראות זה עולה. אתם תעבדו ואתם תשלמו ואז יהיה לכם. נביאים, ירמיהו פרק למד ב', פסוקים חף א' עד חף ו'. הוא ממשיך הלאה הנביא להתפלל אל השם אחרי שהוא קנה את השדה מבן דוד שלו. ותוצא את עמך את ישראל מארץ מצרים באותות ובמופתים וביד חזקה ובעזרו הנטויה ובמורה גדול והפקתה ית עמך ית ישראל מהרה דמצרים בעתין ובמופתין ובידת עקיפה ובהדרה מרמם ובחזבנה רבה. ותיתן להם את הארץ הזאת אשר נשבעת לאבותם לתת להם ארץ זבת חלב ודבש. ויהבת להון ית ארעה דקיימת להבאתון למיתן להון ארעה עבדה חלב ודבש. ויבואו וירשו אותה ולא שמעו בקולך ובתורתך לא הלכו. את כל אשר ציווית להם לעשות לא עשו. ותקרא אותם את כל הרעה הזאת. ועלו ואחסינו יתה ולהקה בילו למימרח ובאורייתך להליכו ית כל דפקדתה להון למאבד לא עבדו. והרעת ית הון ית כל בישתהדה. הנה הסוללות באו העיר ללוחדה, והעיר ניתנה ביד הכסדים הנלחמים עליה מפני החרב והרעה והדבר, ואשר דיברת היה ואינך רואה. המלייתה עלו על קרתה למכבשה, וקרתה התמסרת בידה דחסדאי דמגיחין קרב העלה מן קדם דקטלין בחרבה, וחפנה ומותה ודמלל תהבה וקדמך גילי. הרי אתה השם רואה את כל זה. ואתה אמרת אלי אדינו אלוהים, קנה לך השדה בכסף והעדדים, והעיר ניתנה ביד הכסדים. ואת אמרת לי אדינו אלוהים, זבון לך חק לה בכספה ועשד סהדין, וקרת התמסרת בידה דקסדאי. והידבר אדינו אל ירמיהו לאמו, ואף הפתגם נבואת המין קדם אדינו עם ירמיה למימר, וכאן תבוא הנבואה הטובה. וזה בעזרת השם מחר. כתובים משלי פרק כ"ח פסוקים כ"ו עד כ"ח ופרק כ"ט פסוקים א' עד ג'. בוטח בליבו וכסיל והולך בחוכמה הוא ימלט. דתח על ליבי סך להו ודמהלך בחכימותה נדחה מימין ביש. מי שבוטח על התחבולות שלו הוא טיפש, אבל מי שהולך בחוכמה ובוטח בהשם הוא ינצל. כן, לא לסמוך עליך, אתה צריך לעשות תחבולות, אבל לא לסמוך על התחבולות, לסמוך על השם בסוף. נותן לרש אין מחסור ומעלים עיניו רב מאירות, דייאב למסכנה לנחסר לי, ומדמך מי עיני מין מסכנה סגר אין לבטתי. מי שנותן לעני צדקה לא יחסר לו, אבל מי שמעלים עיניו מן הצדקה, השם ישמור, תבוא עליו מהרה כללה. בקום רשעים מסתר אדם ובעובדם ירבו צדיקים, בקום הדרשי אימית שיברנה שאו באבדון נסגון צדיקים. כשיקומו הרשעים לשלוט, אז הצדיקים מתחבאים מהם, אבל כאשר יובדו, אז יתרבו הצדיקים שיצאו ממחבואם. איש תוכחות
מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא, גברא דלא מקבל מחסנותא, ומקשה קדלי, בעגלה נתדבר ולתהבי לאסרו. אדם שלא מקבל תוכחות, בקרוב הוא יישבר, חבל, חבל, יותר טוב לקבל את התוכחה. ברבות צדיקים ישמח העם, ובמשול רשע יענח עם. בסוג הצדיק אחד יעמה, ובשולטן הדרשי יענח עמה. הגמרא מביאה, הגמרא מביאה את הפסוק הזה על מרדכי ואסתר מול אחשוורוש והמן. איש אוהב חוכמה ישמח אביו, ורועה זונות יאבד הון. גברא דרחם חוכמת הנח דאבוי, ודמתחבר בזניותה מוביד מזלי. זה אחד הסיבות שהתורה חיברה את בפרשת נשא את העניין של תרומות ומעשרות לתת לכהן, ומיד אחרי זה את העניין של אישה שמתנהגת לא בצניעות. מה הקשר? אז זה אחד הדברים. הרי כתוב שמי שלא נותן מעשרות הוא נהיה עני, וכתוב עוד דבר, שהמים לא בודקים אותה אלא אם כן בעלה נקי מאבון. ממילא, מה יקרה אם הוא לא נותן מעשרות? אז הוא נהיה עני. אשתו לא יודעת למה הוא נהיה עני. היא חושבת שבגלל שרואה זנות יאבד הון. אז אם הוא לא נקי, אז היא כבר לא מפחדת מהמים. כי גם אם המים ישקו אותה, לא יעשה לה כלום. למה? כי הוא לא נקי. לכן זה הקשר בין שני הדברים. משנה מסכת סנהדרין פרק ב'. כהן גדול דן ודנין אותו, מעיד ומעידין אותו, חולץ וחולצין לאשתו ומייבמין את אשתו, אבל הוא אינו מייבם. למה? מפני שאם צריך לייבם אותה, ודאי שהיא אלמנה, והרי כהן גדול אסור באלמנה. מת לא מת, אינו יוצא אחר המיטה, הוא אפילו לא נטמע למת מהקרובים שלו, מהשבעה קרובים, אלא הן נכסין והוא נגלה. זאת אומרת, המיטה עברה ואז הוא הולך, הן, ויוצא עמהן עד פתח העיר וזהו. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אינו יוצא מן המקדש, נאמר הוא מן המקדש, לא יצא, הוא בכלל לא הולך ללוויה. וכשהוא מנחם אחרים, דרך כל העם עוברים בזה אחר זה, והממונה ממצאו בינו לבין העם. כשהוא, את האמת שלו, הוא לא הולך לנחם. אלא מה? הוא מנחם אחרים. אז כשחוזרים מבית הקברות, כולם עומדים בשורה לנחם את האבלים, וכל העם עוברים זה אחר זה, ומנחמים האבל שעומד במעמדו, וכל אחד אומר לו, תתנחם מן השמיים, והממונה ממצאו, שהוא הולך לימין כהן גדול, וכל העם משמאלו, נמצא כהן גדול באמצע. מי זה הממונה? זה הסגן. בקיצור, אז שהוא מנחם אחרים, דרך כל העם עוברים בזה אחר זה, והממונה ממצאו בינו לבין העם, וכשהוא מתנחם מאחרים, אז כל העם אומרים לו, אנו כפרתך, והוא אומר להם, התברכו מן השמיים. וכשמברים אותו, כל העם מסובים על הארץ, והוא מייסב על הספסל. זאת אומרת, הוא לא יכול להתנהג במנהגי אבילות. אפילו בסעודת הבראה, הוא יושב על כיסא רגיל, וכל העם יושבים על הארץ. משנה ב', המלך לא דן ולא דנים אותו, לא מעיד ולא מעידים אותו, לא חולץ ולא חולצין לאשתו, לא מייבם ולא מייבים לאשתו. רבי יהודה אומר, אם רצה לחלוץ או לייבם, זכור לטוב. למה? הוא מתיר אותה. ברבינו עובדיה מברטנורא כתוב שמה שהמלך לא דן ולא דנים אותו, זה הולך על מלך ממלכי ישראל שלא נשמעים לדברי חכמים. אבל מלך ממלכי בית דוד דן ודנים אותו, שנאמר, בית דוד כה אמר השם, דינו לבויקר מי ישפוט. אז רבי יהודה אמר שאם רצה לחלוץ חולה או לייבם, זכור לטוב, אבל אמרו לו, אין שומעים לו, לא מקבלים את זה, ואסור לו, אסור לו למחול על כבודו, כי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. ואין נושאים את אלמנתו של מלך, רבי יהודה אומר, נושא המלך אלמנתו של מלך, שכן מצינו בדוד, שנשא אלמנתו של שאול, שנאמר, ואתנה לך את בית אדונך ואת נשי אדונך בחיקך, והלכה כרבי יהודה, שאכן מלך יכול לשאת את אלמנתו של המלך הקודם. משנה ג', מת לא מת, אינו יוצא מפתח פלטרין שלו. רבי יהודה אומר, זאת אומרת, כאן מדברים על המלך, קודם דיברנו על הכהן גדול, אז הוא לא יוצא מהפתח של הארמון. רבי יהודה אומר, אם רוצה לצאת אחר המיטה, יוצא, שכן מצינו בדוד, שיצא אחר מיטתו של אבנר.
שנאמר והמלך דוד הולך אחרי המיטה. אמרו לו, לא היה הדבר אלא לפייס את העם. שם זה לא היה מצד הלוויה, מצד הפיוס, שהעם ידעו שבאמת אכפת לו, כי חשבו שהוא שלח את יואב להרוג את אבנר, אז שידעו שזה לא נכון, הוא לא שלח אותו להרוג. וכשמברים אותו, כל העם מסובים על הארץ, והוא מייסב על הדרגש. כמו שדיברנו מקודם לגבי כהן גדול. משנה ד', הוא מוציא למלחמת הרשות על פי בית דין של 71. מלך יכול לעשות את זה. הוא פורץ לו לעשות לו דרך, ואין ממכין בידו. הסיפור המפורסם, על רבי יונסון אייבשיץ, שהמלך הספרדי שאל אותו, הספרדי או הפולני, לא משנה, שאל אותו, באיזה דרך אני אכנס לעיר? אתה תרשום את זה על פתק וזה יהיה בכספת ואחרי זה נראה. אז המלך ידע שיש סיכויים שהוא ידע, אז הוא הלך ופרץ את החומה ונכנס דרך שם. אז על זה פתחו את הפתק וראו שהוא כתב, רבי יונסון אייבשיץ כתב את הפסוק הזה, מלך פורץ לו גדר, מלך פורץ לו גדר לעשות לו דרך. ואין ממכין בידו. דרך המלך אין לו שיעור. וכל העם, מה זה דרך המלך אין לו שיעור? כמה הרוחב? כמה שהוא רוצה. וכל העם בוזזים ונותנים לפניו. אם יצאו למלחמה, אז כולם בוזזים, אבל נותנים את זה לפניו, והוא לוקח חצי מהביזה אם הוא רוצה. והוא נוטל חלק בראש. לא ירבה לו נשים, אלא 18. זה כן. אסור לו יותר מ-18 נשים. רבי יהודה אומר, מרבה הוא לא, ובלבד שלא יהיו מסירות את ליבו. רבי שמעון אומר, אפילו אחת הוא מסירה את ליבו, הרי זה לא יסענה. אם כן, למה נאמר ולא ירבה לו נשים? אפילו כאביגיל, שהייתה נביאה וצדיקה, אסור לו להרבות נשים, אפילו לא כמו אביגיל, יותר מ-18 נשים אסור למלך. לא ירבה לו סוסים, כתוב בתורה, אלא כדי מרכבתו. וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד, אלא כדי ליתן אפסניה, כלומר מזכורות לחיילים. וכותב לו ספר תורה לשמו, מה זאת אומרת לשמו? חוץ מספר תורה שחייב כל אדם מישראל לכתוב, הוא כותב עוד ספר תורה ומניח אותו בבית גנזיו. סליחה, ספר התורה הנוסף יוצא ונכנס עמו כל חייו. עכשיו, מה זה נקרא יוצא ונכנס עמו? מוציאה עמו, כשיוצא למלחמה מוציאה עמו, נכנס, מכניסה עמו, יושב בדין היא עמו, מייסב היא כנגדו שנאמר והייתה עמו וקרה בו כל ימי חייו. משנה ה', אין רוכבין על סוסו, ואין יושבים על כיסאו, ואין משתמשין בשרביתו, ואין רואים אותו כשהוא מסתפר, ולא כשהוא ארום, ולא בבית המרחץ, שנאמר סום תשים עליך מלך, שתהה אימתו עליך. עכשיו, בעניין הזה שאין משתמשים בשרביתו של מלך, לכן אמרו שגוי ששבת חייב מיתה, למה? שהשבת זה השרבית של המלך, כי בו שבת מכל מלאכתו, זה השרביט שלו. אז לבן, לעם ישראל מותר, אבל גוי ששבת חייב מיתה, מה אתה משתמש בשרביתו של מלך? גמרא, מסכת סנהדרין, דף כ"א עמוד ב', וכותב לו ספר תורה לשמו, תנה, ובלבד שלא יתנאה בשל אבותיו. זאת אומרת, הוא צריך לכתוב בעצמו, ולא שהוא ישתמש במה שאבותיו כתבו. אומרו, ואף על פי שהניחו לו אבותיו, לאדם ספר תורה, המצווה לכתוב משלו, שנאמר, ועתה כתבו לכם את השירה. אי טבעי הבאי, וכותב לו ספר תורה לשמו שלא יתנאה בשל אחרים. מלך הנה דיות לו, אני מבין שרק במלך הדין הוא שהוא צריך לכתוב לעצמו ולא יכול להשתמש בשל אחרים, אבל הדיות יכול להשתמש בשל אחרים. למה אמרת שלא? עונה הגמרא, לא צריכה לשתי תורות, הוא כדתניה, וכתב לו את משנה התורה, כותב לשמו שתי תורות, אחת שהיא יוצאה ונכנסת עמו, ואחת שמונחת לו בבית גנזיו. אותה שיוצאה ונכנסת עמו, עושה אותה כמין קמאה, ותולה בזרועו, שנאמר, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי ממיני בא למות. אינו נכנס בלא לבית המרחץ, ולא לבית הכיסא, שנאמר, והייתה עמו, וקרא בו מקום הראוי לקרות בו, אבל כמובן, בית הכיסא ובית המרחץ, לא. ומה שאמרו, שהוא צריך לא להסתפק במה שאבותיו עשו, הכוונה לספר תורה השני. אותו הדבר אצל כל ישראל, על ספר תורה אחד אמרו, שלא יסתפק במה שאבותיו עשו, אלא שהוא יעשה בעצמו. ואידך, היי שיוויתי, מהי דריש בי? מה זאת אומרת? היי שיוויתי, כתוב, שיוויתי השם
מימיני תמיד, כי שיביתי השם לנגדי תמיד, כי מימיני בעל אמות. אז מימיני בעל אמות, מה הוא לומד מהפסוק הזה? אומרת הגמרא, ומבואי לילה כדרב חנה בר ביזנה, דאומר רב חנה בר ביזנה, אומר רבי שמעון חסידה, המתפלל צריך שיראה עצמו כאילו שכינה כנגדו, שנאמר, שיביתי השם לנגדי תמיד. זוהר פרשת באר דף קוף יהודה עמוד ב', וכי תאמרו מה נאכל וגוימר. רבי יהודה פתח, בטח בהשם ועשה טוב, שכון ארץ ורועה אמונה. לעולם ברנש יהי זהיר במראי. לעומה, אדם צריך להיות זהיר בכבוד אדונו, וידבק ליבי במהימנות העילאה, שידבק את ליבו באמונה העליונה. בגין דיה וישלים במראי, שיהיה שלם עם אדונו, דחר יהי, דחר דקד יהה וישלים בי, ליחלין להבאש עלי כל בני אלמה. כי אם יהיה לבו שלם עם השם, לא יוכלו כל בני העולם להרע לו. תוך חס, פתח בה השם ועשה טוב, מהי ועשה טוב? אלא החיתנינן, בעובד הדלתת, היתאר עובד הדלילה. במעשים שלמטה התעוררו המעשים שלמעלה, והוקמו ועשיתם אותם, כביכול, אתון תעבדון להון, בגינאו התערות הדלכון, דעתון עבדין לטאטה, איתער לאילה, ועל דה ועשה טוב כתיב, ואין טוב אל הצדיק, נכתיב אמרו צדיק כי טוב. כיוון דעתון עבדין היי, ודאי היי טוב, איתער, כדי שכון ארץ, וראה אמונה וכולה חד. שכון ארץ, הכוונה ארץ הילאה, הארץ העליונה. דה עלית לך בעל מדי יכול למשרי בעדה, דה איתער היי טוב לגבה. כי אין בעולם מי שיכול לשכון עם המלכות, עד שתתעורר זו המידה נקראת טוב, זה יסוד, אצלה להמתיקה. כיוון דאית ארלי, כביכול הוא עביד לי, וכדי נשכון ארץ שרי בגבה, איכול איבה, אשתה אשה בעדה. ואז שכון ארץ שכון בתוכה, אכול פירותיה ואשתה אשה איתה. וראה אמונה דה ארץ, וכול אחד, כמה דעת אמר, ואמונתך בלילות, אמונה זו ארץ והכל אחד, כמו שנאמר, ואמונתך בלילות. וראה אמונה, הווי דבר לי בכל ראותך, תהיה מנהיג אותה בכל רצונך, ואם לא תתאר לקבלה, היי טוב, יתרחק מינה ולא תקרב בעדה, ואם לא תעורר לנגדה זו המידה נקרא טוב, לא תקרב לגו אתון נורה יקידתה. לא תתקרב לתוך כבשן האש השורף, והיא תקרב בעדה בדחילו כמדדחיל מלמותה, ואם תתקרב אצלה תהיה בהירה ובפחד כמי שמפחד מן המיטה, דה כדי נור הדליק והוא כדלמה בשלהו בוי שערי אז האש דולק ושורף העולם בלהבותיו. וכיוון דאיתר לקבלה היא טוב כדי נשארי בגבה ולא תתחל מנענת. וכיוון שתתורה לנגדה זו עמידה טוב אז תשכון בתוכה ולא תפחד ממנה אתה. כדי ותגזר אומר ויעקום לך ועל דרכך נגע אור. תוך חזי בו תראה בני מאמנותה מדברי לראותון בכל יומה. בני האמונה מנהיגים לזו לרצונם בכל יום. מה נינון בני מאמנותה? אינון דמתארי בהי טוב לקבלי. ולא חז על דילי וידעי דעה קודשה בריחו יאיב לילה יתיר. ואינם חסים על שלהם, יודעים שהקדוש ברוך הוא ניתן להם יותר, כמו דעת אמר, יש מפזר ונוסף עוד, מה היא טעמה? בגין דהי איתר ברכן לקבלי. ולא יאימה, אי אתן את היי השתה, מה יעביד למחר? אלא קודש הבריחו יאיב לי ברכן עד בלי די, כמה דהו כמו? בגין כך, וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית וגוימר? מה הכתיב? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ואתת את התבואה לשלוש השנים. ועשת, ועשתה מבוא אלי. מהי ועשת, אלא להפקה השם, היי, דאית לשמיטה, ונייכה, ולא אבי דוד, אלא להוציא את האות היי, שיש לה שמיטה ומנוחה, והנה עושה מלאכה. כתיב ראו כי השם וגוימר, נותן לכם ביום השישי לכם יומיים וגוימר, כגב נדע וציוויתית ברכתי לכם בשנה השישית, גם בשל שנת השמיטה. רמב"ם הלכה פסוקה, רמב"ם הלכות תפילה פרק ד', כיצד היא הכוונה שיפנה את ליבו מכל המחשבות ויראה עצמו כאילו הוא עומד לפני השכינה. לפיכך צריך להישב מעט קודם התפילה כדי לכוון את ליבו, ואחר כך יתפלל בנחת ובתחנונים. ולא יעשה תפילתו כמו שהיה נושא מסעוי ומשליחו והולך לו,
לפיכך צריך להישב מעט אחר התפילה ואחר כך ייפטר. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם תפילה ושעה אחת לאחר תפילה, ומעריכים בתפילה שעה. שיקור אל יתפלל מפני שאין לו כוונה, ואם יתפלל תפילתו תועבה. לפיכך חוזר ומתפלל כשיתרוקן משיקרותו. שטוי אל יתפלל, ואם יתפלל תפילתו תפילה. מה ההבדל בין שיקור לשטוי? כנראה שיקור לא יודע מה שנעשה איתו. שטוי הוא ככה מולבל קצת. איזה הוא שיקור? זה שאינו יכול לדבר לפני המלך. שטוי יכול לדבר לפני המלך ואינו משתבש. אף על פי כן, הואיל ושתה רביעית יין, לא יתפלל עד שיסיר יינו מעליו. מוסר, ספר חסידים, סימן למדיה, מדבר ואינו חושב כי אם בדבריו, ואינו חושב בבוחן כליות היודע דבריו ושבטו וקומו וכל צעדיו יספור, וכל דבריו לנוכח השכינה והגבורה שנאמר עם מסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, הלו את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם. האדם ההוא שלא חושב על השם, אינו בדרך טובה. כי משפט האדם לחשוב בבוראו תמיד ולשבתו נגד פניו תמיד, שנאמר שיביתי השם לנגדי תמיד. וכל זמן שאדם יושב ודומם באיזה מקום שיהיה, הוא מפנה ליבו מכל מחשבות, אז יחשוב בבוראו ובקדושתו ובנפלאותיו וטובותיו אשר עושה בכל יום עמנו. אבל בזמן שאדם הנבזה מחשב לדברים בתהילים או לשמוע דברי הווי, אפילו אין בדעתו לדבר כלל מיד, הוא פונה את ליבו לבטלה ומפסיד מכל וכל המחשבה הטובה אשר הוא לחשוב בקדושתו של בוראו וביראתו הטהורה. ולהיות במעלה הטהורה והטובה, לעבוד את השם מאהבה ולהיות חפץ במצוותיו. וזהי העבודה הגדולה המשתמשים במלאכי השרת וכל צבא השמיים שמספרים בקדושתו שנאמר קדוש קדוש קדוש. ועל כן יש להיזהר שלא להרבות בדברים בתהילים, פן ישכח את הצור אשר הוא תמיד לנגד פניו, כפיקח אשר לפני העיוור הוא בהווייתו ובכוחו ובכל מקום. והעיוור הוא העיוור שאינו רואה רק במחשבתו של הווי ואינו זוכר את הצור. הוא מתרחק מעמוד של אמת ומהיות ירא מפניו, כי אינו מצוי בליבו מחמת קושי הלב שהוא עז וקשה ורחוק מאלוקים. ואינו מוצא במחשבתו רק דברי הווי, ולפיכך אינו מוצא במחשבתו האלוקות רק בקושי ובחוזקה. כמו שלא יוכל העיוור להבין ולהאמין האדם אשר לפניו, אם לא ימשמש בו או ישמע בקולו. כך לא יוכל האיש ללמוד ולקשור בליבו תמיד האלוקים, אם לא על פי עזיבת האבון, כי האבונות מבדילות ומשקחות היראה ומשנים את הפנים. לכן הוא אומר, כי אם אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. אז למדנו שאדם צריך כל הזמן לנסות לחשוב על השם, על זה שהוא אוהב את המצוות, בקדושתו של בורו, בהירתו, התאורה, ולעבוד את השם מאהבה ולהיות חפץ במצוותיו. על זה צריך לחשוב כל הזמן. ולא יפנה את ליבו מהדבר הזה.